6 מחזורים לסיום העונה והצמרת בליגת העל הכי צמודה שאפשר. הערב הראשונה מארחת את השנייה עם שוויון נקודות ביניהן, והמאבק הוא על המאני טיים. למי יהיה יתרון ביתיות בסדרות הפלייאוף בתום העונה הסדירה? המחזור ה-16 עם דרבי צפוני ישיר, עירוני קריית אתא מארחת את מכבי חיפה. ערב טוב, ברוכים הבאים לערוץ הספורט. ליגת העל לנשים מתקרבת אל סיום העונה הסדירה, עוד 6 מחזורים נותרו לנו. בערב עירוני קריית אתא עם 39 נקודות מארחת את מכבי חיפה, גם לה 39 נקודות, שתיהן צמודות, הכי צמוד שאפשר. ערב טוב חברות וחברים, אהלן גיא. אהלן. ברוך הבא. תודה רבה. תפסת לך היום ג'וב. כן, הגעתי, ישר מהאקדמיה. זהו, ובאקדמיה העניינים דופקים, עובדים כמו שצריך? כן, כן, אנחנו עובדים, הבנות מוכשרות, רציניות. המשימה הקרובה? נבחרת הנערות של ישראל, ינואר 2017. מוקדמות אליפות אירופה. אז זהו, בוא נדבר על מה שמחכה לנו כאן הערב. קודם כל משחק עונה, הדרבי הזה תמיד בין שתי הקבוצות הגדולות של הצפון, 2 מהקבוצות הגדולות של הכדורעף הישראלי בשנים האחרונות. למכבי חיפה עוד אין תואר. נכון, יהיה פה משחק צמרת לכל דבר, משחק מאוד מעניין, בין הראשונה לשנייה למעשה. המשחק התוצאה של המשחק היום בעצם תקבע מי תימנע מלשחק נגד כפר סבא. צפוי משחק מאוד מעניין. טוב, גיא שמע, אתה מצטרף אליי לחולי החלמה לחיים קסל, המאמן ויושב ראש של מועדון הכדורעף מכבי חיפה, שמחלים בבית, ונאחל לו בריאות טובה. אבל לגבי המשחק הזה, קודם כל נחכה לקבל את הכותרות הראשונות מאסף אקרמן, נבדוק איך בשתי הקבוצות מתכוננים לקראת המשחק הזה. אהלן אסף, ערב טוב. ערב קר כאן באולם בקריית אתא. שלום רן, שלום גיא. עד כמה זה קר? הסיבה שזה כל כך קר? כי המזגן לא עובד, המזגן התקלקל, וזה בהחלט משהו שמשפיע. האמת שאני חושב שגם אתה וגם גיא וגם אני היינו מאוד מצליחים להיכנס למגרש לשחק, גם שאנחנו בטוח נקבל בראש ואנחנו לא מספיק טובים, רק כדי להתחמם. אבל אנחנו נצטרך להתחמם פה על הקווים מבחוץ ולראות את השחקניות שלנו מזיעות, ומזיעות קשה, כי באמת מדובר כאן על הקרב על המקום הראשון בטבלה. שתי הקבוצות אבל נמצאות בפוקוס מאוד מאוד גדול, האחת בגלל כל מה שעובר עליה, תכף נרחיב על מכבי חיפה. קריית אתא, רק נזכיר, הודחה מהגביע, מה שנשאר לה זה הצלחת. הנה ענבר וינרסקי. ענבר, איזה משחק צפוי לנו היום? הולך להיות משחק קשה, עדיין לא שיחקנו מול חיפה עם הזרה החדשה. מצפה לנו קרב צמוד, אנחנו מוכנות. הולך להיות מעניין. עוד יושב בראש ההדחה מחצי הגמר? אין ספק שהמשחק לא קל, ציפינו לנצח ועבדנו מאוד קשה לקראת המשחק הזה. קשה להתאושש אחרי הפסד כזה, אבל אנחנו השארנו את זה מאחור והסתכלות לכיוון האליפות. תודה. בכיף. כן, והדרך לאליפות עדיין רחוקה, כך נראית הטבלה. שתי הקבוצות עם 39 נקודות. הפועל כפר סבא הודחה אתמול מאירופה אחרי הפסד ב4 מערכות לפפינגן השוויצרית. לה יש משחק חסר, היא תשלים אותו ב9 בחודש. מחר היא תשחק מול הפועל אשקלון. כך נראית הטבלה כשאשקלון אחרונה ללא נקודות, והמאבק המעניין הוא בין מכבי רעננה, קוף תל אביב ומנשה חדרה עמק חפר על המקום הרביעי שמעניק מקום בחצי הגמר. אלו הם כאמור המשחקים במסגרת המחזור הזה. רעננה היא תשחק מחר באשקלון. כמו שאמרתי, המאבק על המקום הרביעי לוהט, כמו בדיוק המאבק שמחכה לנו כאן היום. הקבוצה שתנצח כאן תתפוס את המקום הראשון בטבלת ליגת העל. עירוני קריית אתא, שיחקת בקבוצת הגברים של המועדון, זכית בכמה תארים. לא הרבה, אבל כן, זכינו פה בדאבל. מועדון עם היסטוריה ענפה. אני חושב שזה מועדון שמאוד חשוב בנוף הכדורעף הישראלי. אז כשאתה אומר את הדברים הללו, אני קראתי היום כתבה שהתפרסמה במקומון עם יעקב טאוב, היושב ראש של הקבוצה, והוא אמר שם, אתה יודע, אחרי ההדחה מהגביע, כנראה כבר לא נזכה באליפות, אולי צריך לשחרר את הזרות. אני את הגישה הזאת לא מצליח להבין, כי יש להם קבוצה נהדרת. אולי הנמכת ציפיות, אני לא כך יודע מה גרם לו להגיד את הדברים. אני מקווה מאוד בשביל הליגה, בשביל הכדורעף הישראלי, שתהיה פה קבוצה מאוד חזקה לאורך שנים. זה מאוד חשוב לליגה. שתי הקבוצות כבר נפגשו העונה. מכבי חיפה ללא הזרה החדשה ניצחה 3-1. עירוני קריית אתא הפסידה נקודות בעוד 3 משחקים נוספים, פעם אחת מול מכבי רעננה ב5 מערכות שהיא ניצחה אומנם, אבל איבדה נקודות.
ופעמיים מול הפועל כפר סבא. כשהיא רואה את מכבי חיפה מול העיניים במשחק הזה, השחקניות של ישראל אשר יודעות שהן צריכות להתעלות. כן, תראה, לא נשאר להם, אחרי ההדחה מהגביע, לא נשאר להם הרבה מהעונה הזאת, ואין לי ספק שהם ילכו בכל הכוח על האליפות. מצד שני, חיפה הנחיתו שחקנית עם רזומה מאוד עשיר. אמנם בשנתיים האחרונות שיחקה כמצליבה בצד ימין, ופה בחיפה משחקת בצד שמאל. יהיה מאוד מעניין לראות איך היא מתמודדת עם הקבלה שלה, אם צריכה לייצב. אז בוא נעבור רגע לצד השני, כי נטליה קרוק מקריית אתא, זאת מי שצריכה לספק בעיקר את עיקר הנקודות של הקבוצה היום. נטליה, שוב, שחקנית משמעותית בקריית אתא, מקבלת את מירב הכדורים, שחקנית טובה, שחקנית צד ימין, מסיימת את מרבית הכדורים שנמסרים אליה, סוג של ברומטר בקריית אתא, מבחינת ההתקפה. כן, וכשמדברים על מי שצריכה לספק לה את הכדורים, זאת מריאנה נוסובה, מוסרת עם כל כך הרבה כישרון, כן. בעיקר ניסיון. מוסרת לא צעירה במיוחד, עם הרבה ניסיון, מוסרת טובה. יהיה מעניין לראות איך היא מפעילה את משחק ההתקפה של קריית אתא, גם בהיעדר קבלה לפעמים. מוסרת טובה, יהיה מעניין. במילה אחת, מחכה לנו משחק טוב, כי כל מי שדיברתי איתו אמר, חבר'ה, יש לכם 5 מערכות, אל תבנו על אחת פחות. יש לנו משחק ארוך היום פה. יש לנו משחק ארוך. אני מקווה לפחות. עכשיו הודעת אותי בקור הזה. אז אנחנו עוד מעט הולכים להתעופף ולהתעטף, אבל לפני כן בוא נשמע מאקרמן מה קורה בקריית אתא, אסף. האמת שבקריית אתא מאז חצי הגמר, מאז ההדחה, מה שמתעסקים זה בעיקר להכשיר את הפצועות שהיה להם, וזה אכן משהו שקרה. עדיין ביליבנקו סוחבת פציעה בגב שלה, קיבלה הרבה מאוד טיפולים. אגב, במשחק נגד אשקלון, המשחק האחרון של הקבוצה, ההרכב השני בלבד ועוד כמה צעירות שיחקו, אז כולם נחו, כולם מוכנות למשחק הזה בצורה מלאה. מאוד מעניין מה שאמר אבל יעקב טאוב, שציטטת כרגע מהראיון במקומון. אם אנחנו תכף נשמע את המאמן, את ישראל אשר, הנמכת ציפיות זה משהו שממש לא קורה, ולמרות הדחה מהגביע בעצם, בקריית אתא מתרכזים לגמרי באליפות ורוצים לקחת את הצלחת. הנה דברים של ישראל אשר, אולי מסר גם ליעקב טאוב. ישראל, איך אתם מנצחים את מכבי חיפה? קבוצה לא פשוטה נקרא לזה כך, ועם זרה חדשה גם. קודם כל חייבים לשחק מצוין היום, לא טוב, טוב לא יספיק, מצוין בכל הפרמטרים, קבלה, הגנה, חסימה. נצטרך, עבדנו על זה השבוע, פירטנו לבנות מה צריך לעשות, הן יודעות מה צריך לעשות, יצברו ביטחון תוך כדי המשחק, נעשה דברים טובים, אני מאמין שאנחנו מנצחים. כמה באמת לחץ יש אחרי שהודחתם מהגביע לקחת את התואר? אין לחץ אחרי שהודחנו, יש אכזבה. האמת ששבוע ימים משכנו אכזבה באימונים, יצאנו מזה, הפצועות החלימו, החולות הבריאו. כמובן שעכשיו מונח על השולחן רק האליפות, וזה הדבר, ועל זה אנחנו מכוונים והולכים בכל הכוח. כן, ישראל אשר, המאמן שהגיע אחרי 8 שנים במכבי בן יהודה, רוצה תואר עם הקבוצה הזו. תואר בליגת העל זה כבר משהו אחר. כן, תשמע, יש לו את כל הסיבות לרצות להשיג תואר, יש לו קבוצה טובה, זה הביא אותו. קבוצה מאוזנת, חובת ההוכחה עליו ועל קריית אתא. טוב, במכבי חיפה כבר מחכים 30 שנה לתואר מאז שהמועדון הזה הוקם ב-1985, זה עוד מעט 31 שנים. שמע, בכדורגל אין להם סיכוי לקחת העונה תואר, אתה יודע מה, אולי גביע, לך תדע. דאבל לא יהיה להם, כאן יכול להיות להם דאבל הירוקי. נכון, מכבי חיפה נווה שאנן יכול להיות תואר, בעצם הם רצים לשני התארים. ובשנים האחרונות הקבוצה הזו מעמידה תקציב יציב, מצליחה להעמיד סגל מאוד מאוד עמוק עם ספסל טוב, ובראש ובראשונה נתמקד באוקסנה בוליגה, שחקנית עם עוצמות שאנחנו לא רגילים לראות בליגה שלנו. כן, זו שחקנית צד ימין, מובילה את הקבוצה הזאת במספר הכדורים שהיא מקבלת בהתקפה, ברומטר מאוד מאוד חשוב. יותר מ4 נקודות למערכה בממוצע, כן, זה הרבה. כן, ספקית נקודות. אין ספק שכדי לנצח ולכבוש את המקום הראשון צריכה להיות בשיאה. סיפור מעניין ילבזי נובר, הליברו של נבחרת ישראל, כל כך הרבה שנים בקריית אתא, גדלה כאן, שיחקה כאן, זכתה בתואר האחרון באליפות ב-2014 עם המאמן גל גלילי, ועשתה את המעבר הלא צפוי לחיפה. נכון. אדווה היא הליברו הדומיננטית והטובה בליגה כבר מעל לעשור. אני לא זוכר כזאת דומיננטיות של אף שחקן או שחקנית ישראלים בליגה.
שחקנית מצוינת, אין לי ספק שתתרגש קצת היום, לחזור כמה אמהות אתה מכיר שמתאבדות על כדורים ככה? לא הרבה, אדווה היא אחת מהן. כן, אדווה היא אחת מהן, ואחת שעושה את זה בצורה מלאת כישרון. אקרמן, חוזרים אליך, יאללה מכבי חיפה. מכבי חיפה, תשמעו, לא פשוט מה שעבר עליהם ברמה החברתית-מנטלית עם הבעיה הרפואית של חיים קסל, ושוב כולנו נאחל לו כמובן החלמה מהירה, לראות אותו כמה שיותר מהר. אגב, הוא גם בסדר, לאט לאט חוזר לעצמו, ואת המשחק הזה הוא רואה בטלוויזיה, אז נקווה לראות את חיים כאן, אבל השחקניות שלו קיבלו את זה די בשוק, ובוואטסאפ הקבוצתי עברו לא מעט דברים. מה שבטוח, חיים קסל שלח מסר וידאו לשחקניות, הם ראו אותו בחדר הלבשה, משהו שנתן המון אנרגיה לקראת המשחק הזה. עד כמה חשוב באמת המשחק למכבי חיפה, שוב להראות מהקבוצה הכי טובה בליגה להגיע למקום הראשון, והם עדיין גם בעניין של הגביע, הם עולות לחצי הגמר שם, וזה בהחלט, אל הגמר כמובן, וזה דבר מאוד גדול עבור הקבוצה הזאת. הנה בינתיים אדווה זינובר מסבירה לנו עוד קצת מה קרה במכבי חיפה בשבוע האחרון. עוד משחק בפרופיל גבוה עבורכם, עם הזדמנות לעלות למקום הראשון גם. נכון, משחק קשה, אני מקווה שיהיה משחק טוב בשביל ענף הכדורעף, ומקווה שאנחנו ננצח. עובר עליכם פה איזושהי תקופה קצת יותר קשה, נכון, עם חיים קסל. כמה זה יושב בראש, והבנתי גם שהוא מסר לכם איזשהו מסר. נכון, זו תקופה לא קלה בשבילנו. באמת, קודם כל אני רוצה לאחל לו החלמה מהירה, שיחזור אלינו מהר, כי באמת זה יותר חשוב מהכל. מה צריכים לעשות מקצועית כדי לנצח את קריית אתא? אם אנחנו נעשה קבלה טובה והגנה, אני חושבת שאנחנו נצליח לנצח. זאת אדווה זינובר שמתכוננת כאן לפתיחת המשחק הזה. היום השחור ירוק, זה הצבע של מכבי חיפה שתפתח את המשחק הזה מימין לרשת. משמאל הרשת לשחק עירוני קריית אתא עם קרוק, מינרסקי, אלה סעדה, מרינה פיליפנקו, אולגה ארגת, מריאנה נוסובה מוסרת והליברו, זוהר שושן. זה הצוות שמעלה למשחק הזה המאמן ישראל אשר. העבר השני מכבי חיפה, שעדיין תסתער על גביע המדינה, תשחזר את הגמר מהשנה שעברה בגביע מול הפועל כפר סבא. אניטה גליק הקפטנית עם דשה פחם, אוקסנה בוליגה שני פחם, יוליה צבטקובה, נטליה קוליקובה, ואת מי פספסתי בסוף? יאללה, זה ברח לי. מאלק בוטו, היום השופט הראשי במשחק הזה. רועי גורן, הבינלאומי, עוזר השופט. שיבוץ מעניין, נותנים צ'אנס לשופטים צעירים לצד שופטים מנוסים, והיום רועי גורן יהיה עוזר השופט. מגיעים עוד 4 כוונים, משחק פלייאוף, משחק צמרת. קריית אתא הולכת על התקפה ראשונה, מגיעה דרך האמצע עם בר וינרסקי. כן, ככל שקריית אתא יפעילו את האמצע, יהיה להם קל, וזה צריך קבלה טובה. יש לקריית אתא קבוצה גבוהה, קבוצה יעילה. כדור ראשון שיוצא דרך ההתקפה עם וינרסקי. חיפה מחפשת נקודות. בוליגה עם ההנחתה הזו לחוץ. כמו שאמרנו, הרבה כדורים ילכו לכיוון שלה. תצטרך לספק נקודות כדי באמת לשים את חיפה במצב אופטימלי לניצחון. וינרסקי הולכת על כדור נוסף. בוליגה מקבלת עוד אחד, וגם זה יוצא לחוץ. לא, זה בפנים. זה שלב גישושי הפתיחה. אין לנו דשא, אבל מגששים בכל זאת. יש כאן את האולטרס של קריית אתא שהגיעו. תשמע, קצת מפתיע שבאולם הזה, אולם יחסית חדש, אין בינתיים, אין חימום כמו שצריך. אין חימום, אין הרבה קהל, שזה קצת מאכזב. לזכות הימים שגבעת הרקפות האולם הישן, היה, אתה יודע, היה מלא באוהדים, בצופים, היה שם רעש גדול. אנחנו רואים בינתיים הרבה גישושים, הרבה טעויות בהתחלה, גם בקבלה, גם בהתקפה קצת. שתי הקבוצות צריכות להתחמם בדיוק כמונו בקור. בנו, התקינו מערכת מיזוג, אבל איך לא? התקלקלה.
מגיע טכנאי, לא הצליח לסדר את זה. חסימה טובה ליד הרשת של בוליגה, מקבלת עזרה מדש הפחם במרכז הרשת. זה עולה לעוד התקפה. ניסיון אחד לא מוצלח של סבטקובה. ואיזה בלוק נהדר. מילה על אלה סעדה, אחת השחקנות המוכשרות שגדלו כאן. שחקנית צעירה, מאוד מאוד מוכשרת. מדובר על הדבר הבא כנראה. נשמח שתצליח, הנבחרת צמאה לשחקניות ישראליות, צעירות וטובות. חיפה מחפשת נקודות קלות, זוהר שושן מרימה את הכדור הזה. יש עוד כדור אחד לאלה סעדה, גם הפעם ידיים והחוצה. זו מסירה יפה מאוד של המוסרת, השאירה אותה בעצם אחת מול אחת. נקודה קלה של קריית אתא. נקודה טובה של זוהר שושן, אנחנו זוכרים שהיא נאלצה לנטוש את משחק חצי הגמר עם כפר סבא. הרגישה לא טוב, חולקה לבית החולים, עכשיו היא בסדר. נוסובה שוב לסעדה, זינו בר מרימה את זה למעלה. הנה ההתקפה של חיפה עם הנקודות של נטליה קוליקובה. שיחקה עם נבחרת רוסיה במשחקים האולימפיים בבייג'ין. למעשה שתי שחקניות צד שמאל היוו חלק מהסגל של נבחרת רוסיה לפני כמה שנים, לפני 6 שנים. מדובר בשחקניות עם רקורד מאוד מרשים. סעדה. וקוליקובה נכנסת כאן לקצב התקפי מצוין, הנקודה השנייה שלה ברצף. דש הפכה. עם הסרף של מכבי חיפה, וזה יוצא לחוץ, זה יוצא... לא, זה נכנס. טעות של אלה סעדה שם בשיקול הדעת. אנחנו רואים שחיפה מחפשות את אלה סעדה בקבלה. בינתיים קצת מתקשה בקבלה, אבל היא שחקנית מוכשרת. תמיד את הסיטואציה הזו, המאמן שלך חולה, לא יכול להגיע, נהדר תקופה מסוימת, ומה, זה מרים את הקבוצה, זה פוגע בקבוצה, איך זה משפיע? תשמע, קודם כל מניסיון אני לא כך יודע, כי זה לא קרה לי, אבל אני מניח שזה קצת מוציא מהקצב, קצת מפריע. חיפה צריכות להתמודד עם הרבה קשיים גם מחוץ למגרש, והן צריכות לעשות את זה. סעדה עם מכת פתיחה של עירוני קריית אתא. הכדור הזה עובר עכשיו לארגט, הנה נוסובה. מכניסה את זה לפיליפנקו, ופיליפנקו לא לוקחת שבועים בהנחתה הזו. מסירה יפה מאוד, גם כאן, אחרי טעות של פיליפנקו, מוסרת לה עוד כדור. היא צריכה אותה במשחק. הפסד בודד העונה לעומת 14 ניצחונות של קריית אתא, 13 ניצחונות ושני הפסדים למכבי חיפה. שניהם היו מול הפועל כפר סבא. הנה ההנחתה הזו, עבודת הגנה טובה של קרוק, מנסה להגיע אבל זה לא מספיק. חיפה שומרת על יתרון, נקודה. חיפה מנסה קצת להגביר מהקצב שלה, להקשות במכת פתיחה. זה לא הולך להן קל. עוד הנחתה אחת טובה, מדויקת של קרוק. כן, אבל אנחנו רואים משחק קבלה בינתיים לא כל כך טוב של קריית אתא, מה שמקשה עליהם את ההתקפה. ומצד שני חיפה עוד לא נכנסו למשחק בהגנה, אז אנחנו רואים פה הרבה ראלים מאוד מאוד קצרים. גם הן צריכות להתרומם. טעות במכת פתיחה של עירוני קריית אתא. עוד נקודה קלה לאוסף של מכבי חיפה במשחק הזה. הנה קוליקובה, בת 33, מטר 87. סרב קל לאלה סעדה, נוסובה. קרוק מקפיצה את זה, זינו בר בהגנה. אין נקודות קלות, גם לבוליגה אין נקודות קלות. לא ראינו בריחה של אחת מהקבוצות, עוד לא ראינו שחקנית אחת שלוקחת את המשחק הזה על הכתפיים. אנחנו רואים הגנה של זוהר שושן, שצריכה להפוך לנקודה. יפה מאוד. אולגה ארגט. אמרנו קבוצה גבוהה, 1.88 מטר. שחקנית הרוסיה בת ה-29. סרף קל מדי, קבלה טובה.
קריית אתא צריכים ללחוץ יותר בסרב. פחם, עוד כדור אחד, כדור טוב ומדויק. צבטקובה, נקודה ראשונה. גם המשחק הקודם שאותו ניצחה מכבי חיפה היה משחק ברמה גבוהה. חיפה חוגגת על הטעות הזו בסרב של מכבי חיפה. המשחק עדיין עם המון טעויות, מעט מאוד הגנות או חסימה. אין לי ספק שככל שהמשחק ילך ויתארך אנחנו נראה גם רמה גבוהה יותר. דשה פחם, זוהר שושן עכשיו, מקפיצה לארגט. ארגט מצליחה להעביר את זה דרך זינור בר, הנה שני פחם. מסירה לא טובה של שני. כן, אבל יש מי שמצליחה לצאת מזה. כדור של צבטקובה. יש קהל לכדורעף בקריית אתא. שמגיע הנה, בא לראות את המשחקים, אמנם האולם לא מלא, כבר אמרנו שהאולם המלא טוב, הוא גם היה קטן יותר. היה מלא מפה לפה. 10 אליפויות, 11 גביעים לעירוני קריית אתא, קבוצת הנשים השנייה בכמות התארים שלה בכדורעף הישראלי אחרי הפועל נעמן. מועדון מפואר, עם עבר גדול, עם עתיד, אני מקווה. קבוצה טובה. אמנם איבדה סיכוי לזכות בדאבל השנה, אבל אין לי ספק שתילחם עד הסוף להשיג את התואר שנשאר, את תואר האליפות. וינרסקי, בוליקובה לשני פחם. טובה. ואיזה טיל, חטאה גדולה של בוליגה. זה מה שמצפים לראות ממנה, מהבלורוסית. כן, כן, בהחלט. קבלה טובה בחיפה, מה שמקל על משחק, על קבלת ההחלטות של שני, שבינתיים מוסרת טוב. אנחנו רואים בקריית אתא שהסרב ממש מגיע לאלה כל הזמן. מנסים ללחוץ אותה. אין ספק שאם היא תדע לשים את הקבלה במקום הנכון, משחק ההתקפה של קריית אתא יהיה שוטף וטוב. סרב של קרוק. קוליקובה, מעל החסימה, עושה את זה באלגנטיות. שחקנית מצוינת. נכנסה טוב למשחק, עוזרת גם בחסימה וגם בהתקפה. תשמע, חיפה קבוצה גבוהה מאוד, וקשה לשחק נגדם, גם בהתקפה, ומצד שני יש את הדווה שם שעושה לא מעט כדורים בהגנה. טוב, בינתיים אלה סעדה נהדרת. נכון. אלה סעדה פתחה מצוין את המשחק הזה. אלה סעדה, 1.84 מטר. סרב קל מדי, קבלה פחות טובה. בוליגה, חוטפת את החסימה, אבל קוליקובה ממהרת אל הכדור. עוד ניסיון אחד לצאת קדימה דרך מרכז הרשת, הכדור הזה בחוץ. זה היתרון הגבוה ביותר של עירוני קריית אתא. קטיה פודולינסקי, היום המאמנת של מכבי חיפה, עוזרת המאמן של חיים קסל, לשעבר המוסרת של נבחרת ישראל. קטיה אגב מהשחקניות הגדולות שהגיעו לכדורעף שלנו מהעלייה הרוסית. נכון, שחקנית מצוינת, זכתה בהרבה תארים, אגב רובם או כולם פה בקריית אתא. יופי של הגנה שם של הדווה. ליפנקו. איזה בלוק גדול, בוליגה מותחת ידיים. תשמע, זה הולך להיות צמוד, אנחנו רואים פה משחק. זה הולך ומשתפר. קבלה, לא צריך קבלה. 16-13. איך אתה מסתדר עם הקור? אני אפשרתי. אפשרת? אוקיי. אני בשלב ההפוך, אני בדרך לקיפאות. אבל כל עוד אני מדבר תדע שאני איתך. ברגע שקצב הדיבור ירד, תבדוק עניינים של היפותרמיה. זה יתרון C,
13, נוסובה נותנת טיפ קטן לכדור הזה ומקפיצה את עירוני קריית אתא למעלה. ראשון של מכבי חיפה, אולי קצת באיחור, אבל אין ספק שזה די מתבקש. יש קצב ראשון. זה יותר להשתמש בשחקניות האחרות. הלאה, בואו נעבור! בואו נראה פסק הזמן הזה של קטיה פודולינסקי נועד רק לעצור את המומנטום הטוב של עירוני קריית אתא, האם זה יעזור? בהחלט מקווים שכן. קטיה בעיקר מרגיעה, לא נותנת יותר מדי תדרוכים טקטיים. אולי זה יעזור. בלה טובה של אדווה. גליק נחסמת. נוסובה. מעלה לקרוק. קרוק הולכת על כדור נוח מדי לשני פחם. הנה אדווה זינו בר. עוד כדור אחד של קרוק בהגנה. נוסובה. מקפיצה את סעדה. חסימה גדולה של קוליקובה. תשמע, היא פשוט משאירה אותם במשחק. יופי של קבלה. שוב קרוק, יש שם חור גדול בהגנה. תשמע, זה פשוט מתחיל מהקבלה של אלה, שהיא מצליחה להביא קבלה טובה, המוסרת מספיק טובה, מוכשרת ומבינה את המשחק כדי להשאיר את המתקיפות המוכשרות שלה באחת מול אחת, ואז העבודה היא קלה. זה מתחיל להסתמן כמו מערכה של עירוני קריית אתא. אולגה ארגת. יש שם מיסמץ' בין ההתקפה לחסימה. רואים שהצליבה של קריית אתא משחקת מול שני. לא כוחות כמו שאומרים בשכונה. סעדה. שוב נוסובה. נוסובה מחלקת את הכדורים מצוין ויודעת לזהות את השחקנית החמה. אולגה ארגת עם 20-15 לקריאה. יש כאן זרות ברמה באמת טובה. כן, אנחנו רואים פה באמת זרות גם עם רקורד טוב וגם בכושר טוב. קוליקובה, קבלה לא מספיק טובה. עכשיו אפשר לומר שגם הקבלה של מכבי חיפה קורסת. 21-15. קריית אתא עושה את הדברים נכון, וארגת זו השחקנית הלוהטת ברגעים הללו. זה כדורים שכן אפשר להרים, כדור שנופל מאחורי החסימה, קוקיינית גם את יכולה להגיע עד הכדור הזה, גם אני, זה יותר חופשי, יותר משוחרר. תנחיתו חזק, אל תפחדו, מה אתם מפחדות? תשחקו חופשי, תמסרי לאן שנוח לך, לאן שאת חושבת למצוא. אל תפחדי. защита не хватает. חזרה מפסק הזמן זה הדבר המעניין בכל הסיפור, איך הן חוזרות. עוד סרט אחד של ארגת, קוליקובה, הנה שני פחם. מסירה טובה של שני. ראשון חטא. סבטקובה. תשמע, היא מנחיתה חזק. כתוב לה על הגב אנדרושקו, אבל אמרו לנו חבר'ה, היא סבטקובה. יופי של סרב של שני, קבלה מצוינת של אלה, משחקים נגד דרך האמצע, נקודה קלה מאוד של קריית אתא, בר בינתיים באחוזים טובים, לטעמי לא מקבלת מספיק כדורים, אבל בינתיים משחק ההתקפה של קריית אתא די שוטף.
כן, זה נראה כאילו שנוסובה סומכת על השחקניות, שחקניות החוץ שלה, מעדיפה ללכת לכנפיים ולקבל משם את הנקודות, והיא מקבלת בינתיים. 3 נקודות ועתה תעלה כאן ל-1-0. הנה בוליגה, גם היא לא מקבלת מספיק כדורים, אבל יש בעיה קודם כל בקבלה, בבסיס של מכבי חיפה. נכון. חיפה צריכים לשפר את משחק ההגנה שלהם ואת משחק הקבלה קצת. סך הכל ההתקפה היא טובה, אבל היא כל הזמן מול חסימה מאוד מסודרת של קריית אתא. קרוק, חוטפת עוד חסימה, שוב קרוק, לסעדה. בינתיים ההנחתות של סעדה עובדות נהדר. אלה סעדה עם 5 נקודות במערכה. כן, מובילת הקריה בנקודות בהתקפה. נקבל את הסטטיסטיקה הרשמית במהלך ההפסקה בין המערכות. ונדע גם לאיזו אחוזי התקפה עומדת עירוני קריית אתא. יופי של כדור. זוהר שושן מרימה כדור מהבלטות, ותראו את סעדה. זה כדור משנה מומנטום. קריית אתא נראית טוב בדרך לניצחון, זה כדור שמורלית מאוד חשוב גם למערכה הזאת, אבל בעיקר להמשך המשחק. נכון שנוסובה מסרה, אבל זו נקודה ישראלית. זוהר שושן מרימה כדור בהגנה. נכון. אלה סעדה מסיימת עם בישול של נוסובה. נספור לאסיסטים, מה אתה אומר? קוליקובה עם הנקודה הזו. נקודת מערכה לעירוני קריית אתא כאן בבית מול מכבי חיפה, מכבי XT חיפה. שוב סעדה, נוסובה מרימה את קרוק למעלה, זה בחוץ. טעות נדירה שלה, גם היא במערכה טובה. לא קיבלה המון כדורים, אבל משפיעה על המשחק, אם זה בסר, אם זה בהגנה. אולי עכשיו קריית אתא תסגור עניין. משחק הגנה טוב של צוותקובה, עוד הזדמנות אחת. זוהר שושן לנוסובה, לסעדה. זה כדור שמרימה בקלות שני פחם. זה כדור שצריך להפוך לנקודה. הולכת כאן עם כל הכוח, 24-20. שמע, הנקודות האלה חשובות. קשה לי להאמין שקריית אתא יצליחו להפסיד את המערכה הזאת, אבל חיפה מבחינתם חייבים לשדר שהם באו לפה להילחם על כל נקודה. פסק זמן של ישראל אשר, הוא כבר מתחיל להריח כאן את הקאמבק של מכבי חיפה. בואו נשמע אותו. נשמור על מרינה עכשיו, בסדר? קדימה, היי! יאללה, הכל בסדר. יאללה, קבלה. מרינה, מרינה. שומעים את ישראל אשר שרוצה ללכת דרך מרינה פיליפנקו, בשביל זה הוא צריך קבלה. נש הפחם ממכבי חיפה, מיד. ראינו את המהלך של אלה סעדה. נש הפחם על סעדה, אולי מנטרלת אותה מההתקפה. חסימה על פיליפנקו. עוד הזדמנות אחת, וזה הכל. קריית אתא עם 25-20 עולה כאן בבית ל-1-0 עם נקודה חמישית במערכה של אולגה ארגן. טוב, זה לא היה חד צדדי, אבל אתא ידע מתי לברוח. כן, אתא תפסה את חיפה ברוטציה אחת, רוטציה פחות טובה שלהם. שם הם לחצו ובעצם פתחו את הפער ולא הגדילו אותו, אבל שיחקו על הפער הזה עד סוף המערכה. חיפה במשחק לא מספיק טוב, לא בקבלה ולא במשחק ההתקפה שלהם. מצד שני, קריית אתא מאוד משוחררות, משחקות בבית צריך להגיד, ומשחקות טוב. נקווה למערכה ברמה גבוהה יותר ויציבה יותר של שתי הקבוצות, עם פחות עליות וירידות. עוד מעט תיפתח המערכה השנייה כאן בעולם בקריית אתא. הרבה מאוד אוהדים ותיקים של הקבוצה הגיעו לעודד, זה הצד הפחות מעודד, יש את הצד המעודד ממול, אבל אמרנו כבר, אוהבים כאן. בואו נשמע אחד שמת במיוחד על כדורעף נשים, נועם כץ. שלום נועם, מה שלומך? ערב טוב, מצוין. הגעת לפה לראות כדורעף נשים. כן, הרבה שנים האמת שלא הייתי באולם לראות כדורעף נשים, אבל אמרו לי דרבי צפוני, חם, מעניין, והאמת שזה מספק את הסחורה. האמת שכן, אתה שגריר של הצפון, שבוע הבא, חצי גמר נגד קוף תל אביב. איך מתכוננים לקבוצה ש... לא יודע, על הנייר, אתם כל כך פייבוריטים, מה עושים עם העניין הזה כמובן?
תראה, אנחנו כל השנה מתאמנים בשביל לקדם את עצמנו בתור קבוצה. זאת לא סיסמה, אם אנחנו רק נערך ליריבות, אנחנו לא נחשוב איך אנחנו מקדמים את הקבוצה, והקבוצה שלנו מתקדמת יפה מתחילת השנה. לגבי המשחק הספציפי הזה, ברור שאנחנו פייבוריטים, אבל אני תמיד אומר שכשמשחקות שתי קבוצות, קבוצה אחת יכולה לנצח פעם ב10 פעמים, פעם ב100 פעמים, פעם ב1000 פעמים. נקווה שזה לא יקרה הפעם הזאת. אני מכיר אותך בתור בן אדם, אבל שבאמת מצליח להביא את השחקנים שלו כל פעם להיות על הקצה ברמת היכולת. מה אומרים לקראת משחק כזה? כי, אתה יודע מה, קוף תל אביב מנצחת אתכם, זה כאילו ההיסטריה אולי הכי גדולה של הספורט הישראלי בסופו של דבר, אולי בתקופה האחרונה. תראה, אני מכבד את כל השחקנים. אני חושב שבמיוחד בכדורעף שלנו, שחקנים שלקחו איתי דאבל לפני שנתיים, שנה אחר כך שיחקו בקבוצה שירדה ליגה. לפעמים שחקנים שבמיוחד בספורט לא הכי מקצועני, הולכים לחפש עבודה, הולכים לעבוד בהייטק, ואז מתאמנים פעמיים בשבוע, הם משחקים בקבוצה פחות טובה. השחקנים שיש בקופקו הם שחקנים שאנחנו מכבדים אותם, הם מתאמנים פחות אולי, אני לא יודע מה המצב שלהם, אנחנו מכבדים אותם בתור שחקני כדורעף, ונבוא בכל הכוח מולם כמו שהיינו משחקים בקבוצה מהליגה האיטלקית. אם תעלה לגמר, מי אתה רוצה? מכבי תל אביב או כפר סבא? לא מתעסק במי שאני רוצה, מתעסק בקבוצה שלי, אנחנו עד כה נותנים עונה מצוינת, מעבר לציפיות, קבוצה שהייתה... מעבר לציפיות אולי אצלך, אצלנו זה הציפיות לגמרי. לא רק אצלי, ציפיות זה תמיד בהתאם להשקעה, יש לנו קבוצה נהדרת, שחקנים טובים, אנחנו כרגע משחקים טוב, אני מקווה שזה יימשך. תודה רבה ותמשיך ליהנות מכדורעף אנשים. תודה. כן, נועם כץ, שמע, ניסה לבנות דרמה, אבל זה לא חוכמה. ברור שהוא ינצח את קוף תל אביב בחצי הגמר 3-0. ההגרלה יצאה לו מצוין. תשמע, אני מתחבר לדברים של נועם, כאחד ששיחק אצלו לא מעט שנים. אסור לזלזל באף קבוצה, ואני חושב שנועם מכין את הקבוצה שלו מצוין. ואם הם יגיעו מוכנים בהחלט, אז צפוי משחק קל, אבל הפתעות תמיד יש, בטח בגביע. אנחנו רואים שבמערכה הראשונה חיפה לחצו את אלה סעדה בסר, שקיבלה לא רע, אמנם קיבלה שני אייסים, אבל משחקת מאוד יציב. 6 נקודות. כן, בהתקפה היא 5 מ-9 עם 56%. מאוד יפה, אלה בינתיים מראה בגרות. וממשיכה לצבור נקודות, התקפה מאוד יפה דרך הידיים והחוצה. סעדה כבר עם 7 נקודות במשחק הזה, 50% בהתקפה במערכה הראשונה של עירוני קריית אתא, רק 37% של מכבי חיפה, שיוצאת עם קוליקובה להתקפה הזו על הישר ובפנים. אומנם משחק ההתקפה של חיפה עם 37%, אבל קוליקובה עם 50%, עם 3 מ-6, ועכשיו עולה ל4 מ-7. אחוזים טובים, היא צריכה עוד בנות שהצטרפו אליה. מוליגה סיימה עם 4 נקודות את המערכה הראשונה. כדור הגנה יפה של אדווה, חבל שעובר בשתי ידיים. זוהר שושן, נוסובה לקוק שנחסמת, שוב נוסובה, יוצאת דרך האמצע. אדווה נכנסה למשחק, כדור שני בהגנה. שוב סעדה, חכם, פשוט וקל. סעדה עם 8. פחם. איזו הגנה של ארגת. הגיע לא נוח להתקפה הזו. אוי, זה כדור נורא. הנה, זוהר שושן מגיע. קוליקובה. שני פחם. עם סבטקובה. זה לא פוגש את הפרקט. התחילו לעשות הגנה. את העוצמות בהתקפה של מכבי חיפה, ובוליגה לא נכנסה למשחק הזה. תשמע, אני מסתכל על הראשים של חיפה, נראה כאילו הם איבדו קצת אמונה בעצמן. חבל, חבל. באמת מדובר בקבוצה טובה ויכולה לתת פייט יותר טוב לקריית אתא. ישראל אשר, המאמן המקומי. 25-20 אתא ניצחה במערכה הראשונה. וואלה, לא טובה. בכל זאת אפשר להתקיף את הכדור הזה. זוהר שושן. איזה בלוק נהדר. אניטה גליק מגיעה מהר מאוד לכדור, עוזרת לצוותקובה. עכשיו צוותקובה, הנה שני פחם. יכולה לעשות נקודה והיא עושה. רלי יפה של שתי הקבוצות.
6 נקודות לצוותקובה בת ה-31, 1.98 מטר. תשמע, אני לא זוכר קבוצה כל כך גבוהה בכדורעף נשים בישראל. 4 שחקניות שקרובות או מעל 1.90 מטר. מאוד יפה לראות. וזה אחד היתרונות, כדורים שעוברים את הרשת, התפוצצו מהר מאוד בצד של קריית אתא חזרה. אנדרושקו צוותקובה. 3-3. זוהר שושן. בפעם, קוליקובה. יופי של זוהר כדור שושן של נותנת זוהר. כאן יופי של משחק. שמע, זה אחד הדברים המעניינים בכדורעף המודרני, מאז שהכניסו לתפקיד הליברו. יש כאן טיפול עונקי בכדור, 4-3 לקריית אתא, ושווה התייחסות לסיפור הזה. יש כאן, זה ממש מאבק מאחורי הקלעים. מצד אחד אדווה זינובר, מהצד השני זוהר שושן. כן, כן. שוב, אדווה ליברו הדומיננטית בליגה בעשור האחרון. זוהר נכנסה למקום שלה, לתפקיד שלה, ובסך הכל עושה עבודה טובה. מדובר בליברו צעירה, ויכולה לשחק לא מעט שנים פה בקריית אתא. טעות במכת פתיחה. לא ראינו הרבה טעויות במכות פתיחה במערכה הראשונה. אגב, 6 טעויות ביצעה אנחנו רואים מכבי חיפה במערכה הראשונה. שחיפה אבל שינו קצת אסטרטגיה, ובינתיים את כל הסמים הבנות מוציאות לזוהר שושן, שבינתיים עושה עבודה טובה. גם את הכדור הזה זוהר שושן מרימה למעלה. סעדה. צוותקובה. עכשיו זה עולה לעוד התקפה של ארגט. יש כאן רלי טוב, מי תסיים את ההתקפה הזו? אולי עכשיו ארגט. הלכה למקום הפנוי במגרש, אבל לא הייתה מדויקת. כן, החטיאה במעט, היה רעיון טוב. היתרון של חיפה עם נקודה אחת, 5-4. בחיפה ניסו לבדוק את העמידה של השחקניות לוודא שאין טעות? כן, קצת התבלבלו. שני ברוטציה הראשונה, רוטציה מאוד חזקה של חיפה. וקריית אתא יוצאת מזה מהר. תיקחו אותך עם תה, אוהבים אותך בקריה. תשמע, קר פה. אפשר גם בפלים או משהו? איזה פינוקים. השף הראשי נדבלין. 6 בש למכבי חיפה. יותר מדי טעויות בסר. של צוותקובה, זוהר שושן היום עושה כאן עבודת קבלה והגנה נהדרת, מה שעושה זינובר בצד השני. צוותקובה לחוץ. כן, כדור נגע בחסימה, יפה מאוד. הנקודות האלה היו חסרות לחיפה במערכה הראשונה. יכול להיות שאנחנו ביתרון C של חיפה, 7-5? תשמע. וצוותקובה מתחילה לתת בראש. שני פחם. כדור. זינובר. טובה של אדווה. בוליגה סוף סוף עם נקודה אופיינית שלה. נקודה טובה, דרך הגנה של שני. טיימאוט בזמן של ישראל, לעצור את המומנטום החיפאי. הבנה והתקפה עם כוח. אוקיי, בלי שטויות עכשיו, אנחנו מחזירים אותם למשחק, לא צריך. קדימה, אוקיי. חילוף אחד עכשיו, חילוף אחד. דוד כפרי כאן. אנחנו רואים את עופר מסד שם, נועם כץ, כל מטה אשר הגיעו. של הפועל מטה אשר עכו. הרבה אנשי כדורעף. גם גנדי סוקולוב. גנדי סוקולוב בא לראות את החברה שני. טוב, תשמע, הוא יכול כבר להחליף כאן עניינים עם המאמן שלו לקראת חצי גמר גביע המדינה בשבוע הבא. אנחנו נהיה כאן, כפרי, הרבה אנשי כדורעף. כפרי אימן את קריית אתא. נכון. פחם, קוליקובה, אלה סעדה עושה עכשיו הגנה.
זינובר מרימה כדור, ותראו את מכבי חיפה שנכנסת כאן לקצב מצוין של משחק. קרוק! נטשה עם טעות, הייתה שם תלכה על הקו של קרוק. אנדרושקו זווטקובה, נקרא לה אנדרושקו אם זה מה שכתוב על הגב. בום! יופי של מכה. ארגט. חיפה צריכה עכשיו קבלה. ראינו את מרכז הרשת של עירוני קריית אתא. קבלה לא מספיק טובה, כי התקפה שעוברת בשתי ידיים, וזו מתנה שקריית אתא צריכה לנצל. ארגט. הולכת דווקא לדבא זינובר. פחם נותנת כדור לקוליקובה, איזה כדור של שני פחם. קוליקובה ממשיכה להוביל את ההתקפה של מכבי חיפה. עושה את זה גם באחוזים טובים וגם בכמות כדורים מאוד גדולה. עכשיו קטיה פודולינסקי הרבה יותר מרוצה. לא שהיא דופקת חיוך מאוזן לאוזן. לא מהחייכניות הגדולות. לא, אבל אם היא תנצח היא תחייך חיוך גדול. שני פחם. בלוק טוב של קרוק. 1.85 מטר נטליה קרוק, אבל ממוקמת נכון. מנטרת טוב. אבל זה הולך הרבה יותר קשה במערכה הזו לעירוני קריית אתא. כן. קבלה טובה, משחקים דרך האמצע. יופי של הגנה של קריית אתא. שתי הקבוצות מספקות כאן הגנות טובות. תראו את זוהר שושן, כדורים לא נופלים בסביבה שלה. ואלה סעדה עם הנקודה התשיעית לערב הזה. תשמע, שני מתעקשת על האמצע, אני חושב שזה ישתלם לה. לאורך זמן זה יהפוך את ההתקפה שלה ליותר מגוונת. חסימה של קריית אתא תתקשה. יופי של הגנה. בוליגה עושה את זה עם האף. כן. בגבהים האלה לא תמיד צריך לקפוץ. צריך להיות במקום הנכון, בזמן הנכון. הנה בוליגה. גם בוליגה לא מהנמוכות, 1.97 מטר. יופי של מסירה. לינרסקי נתקלת באדבא זינובר. ואנדרושקו. בכדורים האלה חיפה צריכה להפוך לנקודות. הגנה טובה. עושות לא מעט טעויות בהתקפה, וזה קצת חסר להם. בר וינרסקי חזרה עונה לליגה אחרי 4 שנים במכללות בארצות הברית. כן, עם בר עושה עונה מצוינת. גם בחצי גמר שהפסידו הייתה טובה. לא תחזור לנבחרת, אני יכול להניח, נכון? אני לא יודע. סעדה, בום. 10 נקודות הראשונה שמגיעה כאן לספרות כפולות הערב. כן, אני בטוח שאריה רואה את אלה ושמח שהיא נמצאת בכושר הזה. נבחרת צריכה אותה. ותשמע, מי יודע, אולי גם את קרוק. קרוק? כן? כוחותינו? אומרים ככה. אני בעד. שמעתי על הרבנית קוק, אבל על הרבנית קרוק עוד לא שמעתי. אני לא בטוח שזו לא אותה אחת. ספר את זה לרבנית קוק. אניטה גליק. עם נקודה שנייה. אני חושב שאניטה לא מספיק דומיננטית בהתקפה. לא מקבלת מספיק כדורים. המערכה הראשונה, הקבלה, היא קצת הקשתה על שאני לשחק איתה, אבל היא צריכה להכניס אותה להתקפה. יופי של מסירה. בוליגה שמה כפה עכשיו לכדור. שמע, היא תופסת את הכדור גבוה.
לא מספיק טובה. שוב סעדה. היא עושה את זה כל כך יפה. הילה סעדה. דרך החסימה. מה, היא נקודה בסך יעילה. הכל בת 20. כן, שחקנית עם הרבה פוטנציאל. אחד המשחקים היותר טובים שאני רואה אותה השנה. אבל באמת שחקנית מוכשרת. תקן אותי גיא, יכול להיות שאני לא זוכר מספיק טוב, אבל אני לא זוכר שחקנית כל כך דומיננטית בגיל כל כך צעיר יחסית בשנים האחרונות בליגה. לא, אני גם מתקשה לזכור. יופי של כדור ששני. בערמומיות. צריכה לעשות את זה קצת יותר, החסימה של קריית אתא מאוד מסודרת. קצת מוציאה אותה מהקצב, גם את החסימה וגם את משחק ההגנה של קריית אתא. נקודה טובה. 14-11 מכבי חיפה, מערכה שנייה. אתא ניצחה את הראשונה 25-20. אתא מסתבכת וחיפה כבר ב-15. יש מקום לפסק זמן, כן, והנה ישראל לוקח אותו. תשמע, אנחנו רואים פה את אותה מערכה כמו הקודמת, רק בכיוון ההפוך. אבל קבלה, חייבים קבלה. קדימה, היידה. לא קבלה, הוא יגור לקה. יאללה, כמובן. ישראל צודק, משחק הקבלה שלו קצת נפגל במערכה הזאת. חסר שחיפה לא מזיזים את שני, אולי לחסימה בצד שמאל. כל הזמן שמים אותה מול אלה, וזה מאוד קשה, מאוד קשה לשום אותה. אני תגליק. איזו חסימה גדולה. אנדרושקו שמה שם זוג ידיים. תשמע, אבל זאת קבלת החלטות לא טובה של המוסרת של קריית אתא. שני נמצאת בצד ימין בחסימה, אלה מצוינת בהתקפה. ושוב אנחנו רואים קבלה לא טובה שהופכת לנקודה מאוד קלה של חיפה. טוב, זה המומנטום המדהים בכדורעף נשים. העניינים מתהפכים מצד לצד. הכל הפיך מאוד. כן. טעות לא מחויבת של אניטה. במומנטום טוב, חיפה שקצת טעות בסרב, קצת עוצרת את המומנטום. הסרב של אלה סעדה לעירוני קריית אתא. פעם שעוד אפשר לסגור אותו, למרות שזה כבר מתקרב לסיום המערכה. נכון. כן, אבל קריית אתא צריכות להחליט מה הן רוצות לעשות במערכה הזאת. אם הם ימשיכו עם סרב שלא כל כך לוחץ את חיפה, יהיה להם מאוד קשה. אנחנו רואים פה חילוף כפול של קריית אתא. בעצם יחזיר אותם לרוטציה הראשונה, ליבי תיכנס במקום נטשה. ליבי חיים, המוסרת השנייה של עירוני קריית אתא. אנסטסיה קוגן תיכנס במקום המוסרת. רוטציה שנייה של קריית אתא. כן, הם עושות את זה עכשיו בצורה הרבה יותר יעילה, גם דש הפחם בעניין. כן, הקבלה של חיפה קצת השתפרה, הם עושות יותר כדורים בהגנה, אפשר להפעיל יותר את האמצע. 19-12. 7 נקודות יתרון, קבלו תיקון 8. אפשר להסביר את הנפילה הזו של עירוני קריית אתא אחרי מערכה ראשונה כל כך טובה? לא, קשה להסביר, אבל זה משחק נשים. אנחנו רואים את דנה משיח שנכנסה. הליברו השנייה של עירוני קריית אתא. גילוי נאות, שחקנית שלי באקדמיה. שחקנית מאוד מוכשרת, עם עתיד גדול. קצת טועה פה בהגנה, אבל זה בטח מהתרגשות קצת. בוליגה נותנת בראש, בוליגה עם 8. 21-12. קבלה פחות טובה של קריית אתא, חסימה מאוד מסודרת. ושוב פחם. תשמע, יש פה חומה גבוהה. וקריית אתא בלי קבלה, יתקלו בחומה הזאת פעם אחרי פעם. דן הרשיח בקבלה לא טובה, 23-12. לפתע מכבי חיפה עברה לפירוק.
שני פחם עם אייס. דנה משיח. חיים. נקודה די נדירה בשלב הזה של המשחק. חילוף נוסף. לדעתי ישראל ויתר על המערכה הזאת. רוצה לתת לשחקניות שלו קצת לראות את המשחק מבחוץ. לפעמים זה עוזר. עדן סונגו תיקח את הסרב של לירוני קריית אתא. אגב, יש לה סרב טוב. בת 20 עדן סונגו. לדעתי שיחקה במכבי חיפה פעם. נכון, עשתה את הדרך ההפוכה. בעצם החליפה מקומות עם אדווה. נקודת מערכה למכבי חיפה, אנחנו מתקרבים ל1-1. אנדרושקו. הפחות טובה של קריית אתא. ארגת. קוליקובה שם, הנה שני פחם לקוליקובה. או איזה עוד מהלך הגנתי של דנה משיח. גם את זה היא לוקחת. דנה בשתי הגנות מצוינות. ובולגה מנחיתה, אמרנו כבר פעם זה ממש עם המצח. תשמע, קריית אתא רצו לסיים את המערכה הזאת מהר ולחשוב על המערכה הבאה. צריכות לייצב את הקבלה כמו במערכה הראשונה שהייתה טובה, ואז יהיה להם סיכוי לעבור את החומה של חיפה. כמה הודעות ומיד חוזרים לפתיחת המערכה השלישית. יש לי חלום והוא ממש יותר מכל ממש. הפועל ראשון לציון מול מכבי תל אביב, שמינית גמר גביע המדינה, הערב בערוץ הספורט. פברואר גדול מהחיים, שידורים ישירים בערוץ הספורט. פתאום הכל הפך כחול. שבת נונסטופ. ב-4 מתכוננים לערב של ספורט עם שבת במגרש. מ-6 2 משחקים בליגה הצרפתית. ב-7 אטלנטה מול ססוולו בליגה האיטלקית. ב-8 הפועל חולון מול מכבי חיפה בליגת ווינרסל. וב-9:50 שער השבת ושבת ביציע. שבת נונסטופ בערוץ הספורט. הכדורסל של ישראל, ליגת ווינרסל, שבת ראשון ושני, שידור ישיר בערוץ הספורט. יד ביד מערכה מספר 3 שתיפתח כאן באולם גן הרצל, זה השם הרשמי של גן הרצל, כן. יש לנו סטטיסטיקה, גיא. נכון, אנחנו רואים בעצם שקריית אתא נפלה בקבלה, מה שגרר ירידה דרסטית בהתקפה, רק 24% קבוצתי. מצד שני, חיפה שומרות פחות או יותר על אחוז התקפה זהה, הוסיפו 4 קיל בלוק ומאוד לחצו בסר, ככה שאם קריית אתא רוצים לחזור למערכה הבאה בצורה טובה יותר, צריכות לשפר את משחק הקבלה שלהם, ובעקבות הקבלה הטובה גם את משחק ההתקפה. בלי התקפה יהיה להם מאוד קשה. אנחנו רואים שחיפה מתחילה ברוטציה הרביעית, שמים פה את שני 3 עמדות מההתחלה ליד הרשת. בואו נבדוק מה קורה עם אקרמן, כותרות משני הספסלים. ישראל אשר שואל את השחקניות שלו פשוט מה קרה להם אחרי 8 נקודות במערכה הזו שהם הפסיקו לשחק במערכה השנייה. הרבה יותר רך, אין אגרסיביות, פשוט ממש הפסיקו לשחק ממה שראינו במערכה הראשונה, הבדלים באמת מהותיים. ובצד השני אצל קטיה פודולינסקי כל מה שהוא הלך, היא פשוט רוצה שזה יקרה גם במערכה השלישית. מאוד אוהבת את האגרסיביות של הקבוצה שלה ובעיקר בהגנה. תודה.
תגליק, יש שם נגיעה ברשת. נגיעה של קריית אתא. טעות לא מחויבת. גורן השופט, עוזר השופט. שופט עוזר. זה המינוח הנכון. זוהר שושן חזרה לעמדת הליברו, והנה אלה סעדה, קוליקובה לוקחת את זה. גליק, כדור בחוץ. מסירה טובה ששני, השיקול במסירה היה טוב, ביצוע של אניטה קצת פחות. פינרסקי מוכנה למכת פתיחה, סרב של עירוני קריית אתא. גם המערכה הזו... בנה מצוינת. ניסיון להערים על נוסובה. זה כדור שלא צריך ליפול. ארגט. פעולה לא טובה של אדווה. בוליגה, ארגט שמה את נוסובה שמעלה את סעדה להתקיף את הכדור הזה. יופי של הגנה. חיפה כבר לא מקבלת כאן נקודות בקלות, היא עובדת קשה בהגנה של תשמע, אנחנו רואים פה משחק באמת טוב של אלה סעדה. מאוד יציבה בקבלה, מאוד יציבה בהתקפה, מקבלת המון כדורים. גם שלא מסיימת את הכדור עושה הרבה נזק בהתקפה שלה לחיפה. שמנו לב, גיא, זה כבר 4-1 לעירוני קריית אתא. שוב מומנטום א' הגיע לביקור. כן, תשמע, חיפה בצד הקר של המגרש. טוב, את זה כבר קשה להסביר. אנחנו רואים פה טיימאוט. הודעה קצרצרה. ואתם שוב איתנו. עומרי כספי יש רק אחד, אבל גם אתם יכולים להיות אלופים. צפו בשידורי ה-NBA בערוץ הספורט, היכנסו לאתר, ענו על שאלה בנושא עומרי כספי ותוכלו לזכות מדי יום בפרסים שווים ולצאת אלופים. שחקו אותה עומרי כספי, עכשיו באתר ערוץ הספורט. חמש אחת עם פתיחת המערכה השלישית כאן בקריית אתא בין עירוני קריית אתא למכבי חיפה. אתא מובילה 5-1 כשאנחנו בשוויון אחת במערכות. כן, בינתיים ראינו שקבוצה שהצליחה לפתוח פער סחבה את זה עד סוף המערכה. חיפה, אם רוצות לחזור למערכה, צריכות להתחיל לעשות את זה. 6-1 ואיזו פתיחה, פתיחה קטלנית של קריית אתא. אופי של חסימה של קרוק. קרוק או פיליפנקו? הנה כמו פיליפנקו על הבלוק הזה. קרוק. בוליגה. יפה מאוד, יפה יפה. שני השאירה אותה בעצם מול חוסמת אחת. ברמה הזאת זה כבר חצי נקודה. יופי של מסירה של שני. קוליקובה. שוב זוהר שושן. הגנה טובה. יופי שושן צועקים מהיציע והם יודעים על מה הם מדברים. אנדרושקו לחוץ. טוב, בפנים. תודה יפה. יש שם סימון של הכוון. בנו כאן ממש אולם יפהפה. כאן קבוצת הכדורסל מהלאומית של קריית אתא משחקת כאן. הגיע הזמן שבקריית אתא התקדמו לאולם ראוי. לא שיפצו את גבעת הרקפות? לא. עד כמה שאני יודע. צרף קל מדי, קבלה טובה. בוליגה ניסתה. נוסובה לארגט. הגנה טובה של מכבי חיפה, שוב נוסובה. ולא ניבלת שם מהחסימה של אנדרושקו. פיליפנקו
שמה כאן את עירוני קריית אתא על 8-3. התחלנו לראות משחק נשים טיפוסי עם הרבה הגנה, התקפה על רגל אחת, יפה מאוד. פיליפנקו זה הצד החזק שלה במשחק, צריכה לעשות את זה יותר. מומנטום פשוט כאן, ממש מסכה אחרת. גבולית, אני לא בטוח שחיפה צודקות. ברוק. חיפה תקועה על 3 נקודות. על הדבר, קבלה מצוינת. הגנה טובה של פיליפנקו. ודשה פחם ערני. יותר מכולם. קריית אתא. אוהדי הקריה. נוסובה. יופי של הגנה של שני. קוליקובה. ארגת רוצה את זה בהתקפה, זה הולך לפיליפנקו. תראה איזה כוח יש לה. כדור נהדר, 10-4. חיפה נוגעת, הבנות נוגעות בהרבה כדורים בהגנה, ועולות קצת רך מדי. כדור שעולה מההגנה צריך לעלות בכל הכוח, וגם אם שמים חור או כדור רך זה צריך להיות מגבוה. רושקו עושה טעות. ואלה טעויות שהן לא מחויבות. בטח לא ששני נמצאת בשורה שנייה, והחסימה של חיפה היא חסימה מאוד גבוהה. קשה להסביר את הנפילה הזו של מכבי חיפה. לפתע פתאום היא נעלמת. הדרושקו, דקה טובה שלה. שיש קבלה, משחקות מהר וטוב. היה מאמן ותיק שאומר תרביץ בכל הכוח, זה מה שעשתה דרושקו עכשיו. תרביץ. ארגת. תרחית את זה מעל כולן. אלה הכדורים שחיפה חייבות להפוך לנקודה. פיליפנקו נחסמת. נוסובה, הנה זוהר שושן. עוד אחת של פיליפנקו! 12-5 עטה. פיליפנקו יוצאת מזה. אני לא בטוח שהיא התכוונה למסור לה, לדעתי היא רצה למסור לקרוק, אבל יצא מזה משהו טוב. הנה פיליפנקו. עם מכת פתיחה. פחם. בוליגה לא גומרת כדור, גם נוסובה לא מצליחה להפתיע את הקבזינובה. נוסובה מקפיצה, שני פחם, דרך האמצע עם דשה פחם. להפוך לנקודה, אבל גם כאן אנחנו רואים התקפה לא מספיק עוצמתית. אמנם לאזור טוב במגרש, אבל זה צריך להיות קצת יותר חזק, קצת יותר מהר. דשה פחם. לא הקבלה הכי טובה, אבל בכל זאת אנחנו רואים את ההתקפה הזו של קריית אתא. קוליקובה. חוטפת בלוק של נוסובה. קוליקובה קצת חסרה לי, זה אמנם לא טעות שלה, אפשר לקבל בלוק בכדורה והקבוצה צריכה לעבוד בשבילה ולחפות את הכדור, אבל היא קצת ירדה ככה באחוזי ההתקפה שלה. במערכה הראשונה הייתה במערכה טובה. תשמע, כשניצחו את המערכה הקודמת, קוליקובה הייתה כאן אולי הבולטת ביותר. פתאום קוליקובה נעלמה, בוליגה נעלמה. שוב קוליקובה, כמה פעם היא נחסמת, וינאוסקי! במערכה הראשונה הייתה עם 60%, מערכה שנייה כבר 40%. בינתיים במערכה הזאת זה לא נראה שזה הולך לכיוון חיובי מבחינתה. אבל אנחנו במשחק נשים, זה יכול להתהפך בשתי דקות. אתה אומר, אל תבנו על מה שאתם רואים כרגע, כי זה משתנה בשניות. אבל זה מדהים. הנשק הקטלני, מה שעשה את ההבדל במערכה הקודמת, היו הנקודות מקילבלוק של מכבי חיפה.
עכשיו, הנקודות מקילבלוק מגיעות מהצד של קריית אתא. שמע, יש שני הסברים. או שצד שמאל של המגרש גבוה יותר מצד ימין, או שבצד ימין קר משמעותית מאשר בצד שמאל. צריך לשחק כל כדור, אכסן. Давай, начинай двигаться, начинай играть в защите, начинай забивать, начинай блокировать. Что не касание, то ошибка. Они клоунов из вас делают. Играем каждый мяч, משחקים כל כדור. כל כדור. עוד לא הפסדנו שום דבר, בנות, לא צריך להרים את הראש. תשמע, הבנות בחיפה עם הראש למטה, זה ברור, זה ידוע. אני הייתי בוחר גישה קצת שונה במקום קטיה, לרדת עליה. אני רוסית לא מבין, אבל הטונציה של הדברים הייתה קצת שלילית לטעמי. אני חושב שבשלב הזה השחקניות צריכות לשמוע את הדברים הטובים שהם עשו. אמנם זה לא הרבה, אבל מזה לצאת ולהמשיך הלאה. לא, האמת שבעניין הזה אתה צודק, לא היו הרבה דברים טובים, אז על מה היא תתעלה? הלכה על הדבר הנוח ביותר. כן. שאל אותי אם זה יעזור לקבוצה שלה, אני בספק. לא במערכה הזו. למרות, אתה יודע מה? פער 8, יש עוד 10 נקודות שצריכה קריית אתא, לך תדע. ראינו דברים מעולם. יופי של סרב. זוהר שושן, להתקפה של קרוק. יופי של הגנה מצידה של אנדרושקו. זינובר לקוליקובה, היא נחסמת פעם נוספת. לדעתי נחסמה עכשיו בפעם השלישית ברציפות. זינובר, איזו הגנה שלה. אבל דווקא את שתי הכדורים הקודמים, הנחיתה בכוונה לחסימה, הקבוצה חיפתה מאוד יפה, היו כדורים פחות נוחים מבחינתה להתקיף. עשתה עבודה טובה, השתמשה בחסימה. חיפה כרגע בעיקר צריכה לשפר את המחויבות שלה לקבוצה, קצת את המוטיבציה לנצח. רואים שהראשים שם קצת למטה. משחק של חיפה בהתקפה נראה פשוט תקוע. ארגת. הנה אלה סעדה, הרבה זמן לא ראינו נקודה שלה. שוב סעדה. קוליקובה רוצה נקודה, מתי היא עשתה נקודה בפעם האחרונה? אלה סעדה, משחק הגנה טוב בקו האחורי של אנדרושקו. חבל לי שהכדורים עוברים רך מדי אחרי הגנה, זה כדורים שצריך לעלות בכל הכוח. הכדור הזה לא עובר את הרשת. מנסה פעם אחר פעם, זה לא מספיק לה. היוצרות התהפכו, קריית אתא חוסמות מאוד יפה. די, חיפה על חד ספרתי. זה המדהים. כן, נכון. אתה יודע, אולי הם חושבות כבר על המערכה הבאה. הנה אנחנו רואים חילוף של קטיה, הכניסה את סופי סטריקוב. תשמע, סופי ירדה לספסל, אנחנו מדברים על שחקניות צעירות שצריכות זמן משחק. סופי סטריקוב הגיע לכאן בכדי לקבל דקות משחק, היא לא מקבלת. שחקנית נבחרת, שחקנית טובה. 18-7. נוסובה. ארגת באה מקו אחורי ומורידה בומבה ל-19-7. חסר לי בעיקר החיבור הקבוצתי בחיפה. קצת נפגע במערכה הזאת. אני מקווה שבמערכה הבאה ידעו לאסוף את עצמם ולתת פייט, כי באמת מדובר פה בשתי קבוצות שוות מבחינת רמה, מאוד שונות מבחינת הרכב הקבוצה או הכדורף שהן משחקות. היא תגלית לחוץ? אותה נגיעה? לפנים. אותה נגיעה. נסמן מלק בוטו. זה 19-8. תגיד לי, מהפך מכזאת הוצאה ראית פעם? ראיתי פעם אחת מהפך.
ליגה עולמית, נבחרת ארגנטינה, שיחקה לדעתי עם ברזיל, אחד המהפכים המטורפים. אבל זה נדיר. קרוק במערכה גדולה. נכון, ובעיקר בחסימה. שוב וינרסקי. בר עם הגנה גדולה. כל אחת מהשחקניות של קריית אתא במערכה הזו מוסיפה, אתה יודע, מכל וכול, הגנה, התקפה. תשמע, שני מתמודדת פה עם סיטואציה לא פשוטה. שני זו שחקנית שמשחקת מאוד מהר, וירטואוזית, באמת מוסרת מיוחדת. צריכה לשחק עכשיו עם כדורף שונה, כדורף מאוד גבוה. אני רואה שהיא קצת מתקשה. אין ספק שייקח לה זמן עוד להסתגל על הקבוצה הגבוהה הזאת עם אופי הכדורף הזה. נזכיר, הקבוצה שתנצח כאן היום תהיה ממוקמת לבדה בראש טבלת הליגה. כרגע קריית אתא עם 39 נקודות בדיוק כמו מכבי חיפה נמצאת שם בזכות יחס מערכות טוב יותר. והנקודות מגיעות בצרורות מרינה פיליפנקו 22-9 עירוני קריית אתא על מכבי חיפה. בקיצור גיא, תתכונן למערכה חמישית. כי אם זה יעבוד כמו שזה עבד עד עכשיו, אז במערכה הבאה תהיה נפילה של קריית אתא וחיפה תחגוג כאן. אבל בשביל שזה יקרה, חיפה צריכות להעלות עוד הפעם את רמת האנרגיה שלהם. השפחן, ארגת בנגיעה מיותרת. דרך האמצע, בדיוק כמו עכשיו, עם קבלה טובה ומשחק הגנה טוב. סרב טוב של שני. קבלה טובה של הקריה. שהולך הכל הולך, אלה עם יד אחת, הכדור מגיע פיקס, והדווה עם הגנה גדולה. וסופי עם נקודה נהדרת, סופי סטריקוב נקודה ראשונה. סרב טוב של שני. ארגת. שני עם... שמע, זה ההבדל בין המערכות. במערכה הקודמת כדור כזה נפל על הרצפה בקריית אתא. הפעם חיפה מתקשות, אתה רואה שמה שהן משיגות כבר הכל במאבקים נורא קשים. אייס של שני. ושני מרביצה כאן בסרף פעם אחר פעם. של ישראל שלא רוצה שהכל יברח לו, כל היתרון הזה. הודעה קצרה, אחת, תקשיב איתנו כאן בקריית אתא. החורף של קפה ג'ו במנטה, להתפנק עם כריכי קפה ג'ו בבגט. לג'ו למנטה. איסוזו, משאית החלוקה נמכרת ביותר בישראל. איסוזו משאיות, עם הצלחה לא מתווכחים. טומי הילפיגר, קולקציית החורף החדשה. עכשיו בחנויות הדגל ובחנויות המובחרות. הקבוצה שלך נתנה עבודה השבוע? פורד F350 נותן עבודה כל השנה. חדש מאקסל, אקסל ספורט מניה, מסדרת המשקאות החדשה אקסל אנרגי פלוס. בואו נראה מה מכבי חיפה מנסה לעשות ברגעים האחרונים. היא צוברת נקודות אבל זה לא מספיק, כי היתרון הוא 9 לזכותה של קריית אתא 22-13. סופי סטריקוב מנסה, אבל הכדור הזה בחוץ. תשמע, חיפה כבר התחילה לעשות קולות של קאמבק, שני עם סרב מצוין, זו טעות באמת לא מחויבת. חבל. כל נקודה שחיפה לוקחת כאן במערכה הזו תיתן לה ביטחון למערכה הבאה. כן, חיפה צריכות כבר להתחיל לחשוב על המערכה הבאה, הן רוצות להתחרות ולעשות בה משהו. סעדה, נוסובה,
פיליפנקו על הישר. שמע, זאת מכה קשה של פיליפנקו, לבוא את הג'טו הזה ולתת מכה על הישר, מאוד מאוד יפה, מאוד קשה. יכול לעשות את זה יותר. פיליפנקו קובעת נקודת מערכה לזכות טירוני קריית אתא. מכת הפתיחה שלה עם הרשת, 25-14. קריית אתא מטיילת במערכה הזו ליתרון 2-1. כן, הצליחה לשפר את הדברים שדיברנו עליהם. כן, ועד כמה שזה יישמע מדהים, היא עושה את זה באמת ביתרון של 11 נקודות. וזהו. המשחק הזה מחליף כאן מומנטום מצד אל צד, נפילה לא מוסברת של מכבי חיפה. כן, תראה, חיפה עשו כמה דברים שונה. במערכה הזאת לא לחצו בצורה סיסטמטית שחקנית מסוימת. קריית אתא הסתדרו עם זה יותר טוב, ראינו בשתי המערכות הראשונות שהם התלבשו בסרב, פעם אחת על אלה סעדה, פעם אחת על זוהר שושן, בחלקים מסוימים הצליחו, זה היה קצת חסר להם. עולות הודעות ואתם חוזרים אלינו. טירוני קריית אתא מובילה 2-1 על מכבי חיפה. יש לי חלום והוא ממש יותר מכל ממש. הפועל ראשון לציון מול מכבי תל אביב, שמינית גמר גביע המדינה, הערב בערוץ הספורט. פברואר גדול מהחיים, שידורים ישירים בערוץ הספורט. פתאום הכל הפך כחול. שבת נונסטופ. ב-4 מתכוננים לערב של ספורט עם שבת במגרש. מ-6 2 משחקים בליגה הצרפתית. ב-7 אטלנטה מול ססוולו בליגה האיטלקית. ב-8 הפועל חולון מול מכבי חיפה בליגת ווינרסל. וב-9:50 שער השבת ושבת ביציע. שבת נונסטופ בערוץ הספורט. מיד נפתח את המערכה הרביעית כאן בקריית אתא, המשחק המרכזי של המחזור ה-16 בליגת העל. 2-1 טירוני קריית אתא על מכבי חיפה. אקרמן עדכן אותנו. בצד של מכבי חיפה, מסתכל על הפרצופים, גם על מה שמדברים ככה בין המערות, אין איזה אובר התרגשות או אובר אכזבה על מה שהיה במערכה האחרונה, להפרש הבאמת גדול יחסית, וקטיה פודולינסקי מרגיעה את השחקניות שלה. זאת אומרת, זה באמת תלוי בנו, אנחנו יכולות לשחק פשוט הרבה יותר טוב. נסים קצת להרים אנרגיות לפחות ברמה הזאת. בצד השני, ישראל אשר אומר לשחקניות, כל מה שאנחנו צריכים זה בסך הכל לשמור על הקבלה הטובה שלנו, אבל הוא גם מזכיר להם שבמערכה השנייה, פשוט אחרי 8 נקודות הקבוצה שלו הפסיקה לשחק, אז הפעם להמשיך. טוב, תודה אקרמן. נתון אחד בולט גיא. כן. היה 5-0 בקילבלוק במערכה שאותה ניצחה חיפה, לטובת חיפה. עכשיו זה 8-0 בקילבלוק. 8-0 לחיפה, לקריית אתא. פשוט מטורף. וזה עובד פעמיים, זה פעם אחת עובד בכיוון החסימה, שזה נקודות קלות, ופעם שנייה זה משנה את משחק ההתקפה של חיפה, שטעו לא מעט, טעו 4 כדורים בהתקפה, ומצד שני כשעברו את החסימה וכבר לא טעו, חיכתה שם הגנה. טוב, בוא נראה, אתה יודע, אם אנחנו הולכים לאותו כיוון, כי אם זה יעבוד לפי התסריט שעבד בשלוש המערכות הראשונות, חיפה צריכה לנצח את המערכה הזו בקלות, לא? כן, כן. זה נפתח ב-25-20 לקריית אתא, יופי של הגנה של זוהר. 25-13 למכבי חיפה, ואז 25-14 לעירוני קריית אתא שכאמור מובילה 2-1. הופ! 2-0 מכבי חיפה. מה, קריית אתא לא מוותרות. חיפה נמצאות ברוטציה החזקה שלהם, ברוטציה ראשונה, שאני לוחצת בסר, יש הסר מצוין. החסימה מאוד גבוהה, אם קריית אתא יתקשו בקבלה ברוטציה הזאת, יהיה להם קשה. אני הייתי משחק דרך האמצע עכשיו. טעות של שני פחה. או מחכה לטעות של שני פחה. חיכו בסבלנות, ידעו לה.
שני פחם מסרבים טובים. לא מלאי עוצמה, אבל... מאוד מדויקים. מאוד מדויקים. פחם. אנדרושקו, קצב ראשון. הולכת על הסלייד הזה. הייתה חסרה לנו קצת במערכה הקודמת. שני פחם מתואמת איתה. הנה סעדה. 4-1 למכבי חיפה, אני לא מאמין שזה שוב קורה. שמע, משחק משוגע. קופ, סמת, בוליגה. פחם פעם אחת לקוליקובה. אבל הכדור הזה עדיין באוויר, מטייל, מגיע ארגת מאחור. קוליקובה לפחם. בוליגה מעל כולן. 5-1 מכבי חיפה. מדהים, מדהים. אני במקום, כן, והנה ישראל אשר מבקש טיימאוט. זה מה שהוא היה צריך לעשות. הוא צריך להחזיר את אלה סעדה למשחק. מערכה קודמת קיבלה 7 כדורים, לא הצליחה לייצר נקודות. אמנם עשתה כמה מכות טובות. נופלים. למה לשנות את זה? תתקפו, תתקפו. שיחסמו אותנו, אבל תתקפו. Out from the net, out from the net, אוקיי? היי, לשמור על הקבלה קצת. קדימה, בוא נצא עם קבלה. ישראל מסדר את הקבלה שלו, דורש מהמתקיפות להתקיף. בסדר. באמת קר באולם הזה. קור לא נעים, עד כדי כך. אתה יודע אגב שלפי חוקת הכדורעף, פחות מ-16 מעלות לא משחקים. זה מה שאומר החוק. כנראה, או שאנחנו גבוליים או שהשופטים לא בדקו. קריית אתא יוצאים ממצב לא פשוט, קבלה לא פשוטה. ששתיים. וינרסקי. השפחם. שוב וינרסקי. כדור לא טוב, אבל איכשהו סעדה נתנה פליפ קטן לכדור. קוליקובה נותנת פליק גדול לכדור. 7-2 מכבי חיפה. שחקנית טובה, יעילה. גם היא הייתה חסרה במערכה הקודמת, בגלל זה הפער הגדול שחיפה הפסידו. הייתה מאוד חסרה בהתקפה. היא שחקנית מגוונת, היא עושה הרבה. לא עשתה נקודות במערכה. נכון, היא לא עשתה נקודות. היא עוזרת בקבלה, היא עוזרת בהגנה, היא שחקנית טובה. הנה עוד כדור בהגנה שלה. חיפה צריכות אותה גם בהתקפה. נוסובה לוקחת כאן נקודה מההגנה, זה מחזה נדיר, 7-3. ותראה את הפרצופים בחיפה. קצת מוותרות לעצמן. וכל זה שהן מובילות 7-3. קרוק, אחת הבולטות היום בעירוני קריית אתא. זה מצוין. הגנה של ארגת. וקרוק. קרוק בין 2. מכניסה את הכדור הזה בין שני, פחם לאנדרושקו. רק 3 לחיפה. אמצע. היא הפסיקה לשחק קצת עם האמצע. תשמע, שיש לך שחקנית כזאת בחוץ, זה מאוד מפתה למסור לה. מסירה טובה של שני. היא גם מביאה הרבה כוח במשחק שלה. פיזית מאוד. לה גבוה, גבוהה מאוד. מושקת ל2 מטרים. שוב, משחקים מעל שני. איזו הנחתה יפה של אלה סעדה. איזו הנחתה חזקה שלה. נקודה יפה של המוסרת, השאירה אותה באחת מול אחת מול שני. נקודה יפה של אלה.
8-5, תשמע, המערכה הזו כבר שונה לחלוטין, פער 3 זה פער סגיר. חיפה קצת מסתבכת. עכשיו ההזדמנות של עטה להתקרב, והיא מתקרבת, פיליפנקו. תשמע, יהיה עילה עם הרגל אחת הזאת. סרב של אלה סעדה. אוליקובה. זה יכול להיות עוד מהלך טוב, וזאת אלה סעדה. 8-7, יופי של קמבה. אלה נכנסה למערכה הזאת. מצוין. שני כדורים טובים בהתקפה. אנדרושקו. כבר כדור שני ברציפות שקריית אתא מתקשה להגיע להתקפה. עכשיו עטה. היא עושה כאן עוד נקודה של פיליפנקו. 8-7. אבל חיפה איבדו יתרון של 5 נקודות. שוויון 8. אוליקובה. נוסובה. וארגת עושה כאן מהפך. איזו ריצה נהדרת של עירוני קריית אתא. מפיגור 7-2 היא מטפסת ל-9-8. כן, זה קצת מאוחר. אני חושב שקטיה צריכה לסדר את השורות. טריקות, הפסדנו הרבה כדורים על הטעויות שלנו. אין קבלה, אין התקפה, הפסקנו לשחק. Полетели с приема, поэтому все ошибки начинаются у нас с приема. Мы не можем довести мяч нормально. אניטה, ג'טה. אניטה, ג'טה, אקסנה פייפ, נטליה 4. קבלה, קבלה. קטיה מזכירה לשני את המתקיפות שלה. צריכה ללכת דרך הפייפ, דרך הג'טו, או 5 באנטנה עם אוקסנה. רפי של קבלה, ג'טו ונקודה יפה מאוד של אניטה. אני רואה קצת חיוכים בצד של חיפה, זה מאוד מעודד, היה קצת חסר להם. כן, יש כאן אוהדים שצוחקים מאחורינו. הרגע. 10-9, קריית אתא. סוף סוף מערכה צמודה. כן, מערכה צמודה, ושוב, מאוד בולט הנחיתות בגובה ששני בחסימה מול צד שמאל של התקפת קריית אתא. אני חושב שיש מקום בנקודות מסוימות להעביר אותה לחסום בצד ימין. שני פחם. יופי של כדור. כדור של אדווה זינובר. זה האקס פקטור של אדווה. מדהים. קרוק. קרוק מגיבה טוב. עוד כדור אחד. ותראו מלחמה על כל כדור בראלי הזה. עכשיו פוליגה. בלוק של וינרסקי. 11-9 קריית אתא. חיפה מקבלות את כל ההזדמנויות לעשות נקודות. קצת בועטות בדלי, אחרי כמה כדורי הגנה מצוינים. איזה מהלך גדול של אדווה זינובר בהגנה. ראינו את זה בנקודה האחרונה. שמע, לא סתם, היא הגיעה לאן שהיא הגיעה בזכות. לא חטפה כדור בפרצוף. ואנדרושקו לחוץ 12-9. אני לא בטוח שהיה שם בחוץ. גבולי מאוד. נלך עם השופטים, עד עכשיו שיפוט מצוין של כל השופטים, כל הכוונים. צריכים להעביר משחק לא פשוט עם מעט מאוד טעויות, אם בכלל. שופט מלק בוטו, השופט הראשי היום. נקודה של אנדרושקו. מה, התחילו שם מה אתה אומר? המשחק התחמם קצת? יכול להיות. מישהו הפיץ לאנדרושקו את הפיוז? האמת שאני רואה את זה כבר כמה זמן, אבל
עם מי יש לה עניינים שם? ספר לי, לא יודע, לא הצלחתי לזהות. אני רואה שם, יש עניין בין הזרות. לא נורא, נוז'יק יעשה סדר. כן. הופה! אוי, פחם הסתבכה. אבל זה לא כדור שטועים. גם אם המסירה הייתה קצת פחות טובה, לטעמי המסירה הייתה מצוינת. דשא קצת הכרע בהתקפה שלה, אבל לא טועים את הכדור הזה. נוסובה. הסרב של עירוני קריית אתא. אנדרושקו פוגעת. שוב ברוטציה הראשונה. זה כדור שלא יכול ליפול, אבל נקבר עם חור מאוד חכם. שחקנית יעילה. ענבר פשוט חזרה מהמכללות, שחקנית טובה, יעילה. יופי של קבלה של אדווה. חסימה מצוינת של וינרסקי, מאטה את הכדור. על אנדרושקו, זה נדיר לראות את אנדרושקו. נחסמת! אלה סעדה! 15-11 קריית אתא. עלה במערכה מצוינת בהתקפה במערכה הזאת. טיימאוט שני של חיפה. רוצה לשמוע את קטיה פודולינסקי? תתחילו לשחק. אל תתעסקו עם השופט, עם כל השטויות שהם עושות. תשחקו, משחק שלנו. דשא, תעבירי כדור בתוך המגרש. תפסיקו לעשות שטויות. כדור שנופל בין דשא ואניטה. תתחילו לדבר. יותר קשה. תדברו. תשמע, אותי מדאיג משפט אחד של קטיה. מערכה רביעית שאומרת לבנות שלה, תתחילו לשחק, אנחנו נמצאים פה בבעיה. חיפה סך הכל צריכה לייצב את משחק הקבלה שלה עוד קצת, לחזור לשחק עם האמצע, לטעות פחות, דברים שאפשר, עם קצת שקט נפשי אפשר לעשות יותר טוב, חיפה הוכיחו את זה. זינו בר מקבלת כדור לא פשוט, דשא פחם, לא מצליחה לסגור את הכדור הזה. יופי של מלחמה בקריית אתא. הנה אנדרושקו, ארגט, נוסובה, זאת וינרסקי שמעבירה צעד. פחם לאנדרושקו, אי אפשר לעצור אותה. אי אפשר. בטח בסלייד הזה. תשמע, קריית אתא עושה עבודה לא רעה, כן? אנחנו מדברים על חיפה, אבל קריית אתא נמצאת שם ונוגעת בהרבה כדורים ועושה יופי של הגנה. יהיה להם קרדיט. קבלה לא טובה. זה כדור שחייב לעבור. תשמע, זה בגדר שערוריה. חיפה יוצאת מזה, אבל זה כדור מאוד רך של אלה שחייב לעבור להתקפה מאוד אגרסיבית וטובה של חיפה, ובמקום זה מעבירים כדור פריבול בשתי ידיים. אם חיפה מפסידה כאן את המשחק והפועל כפר סבא מנצחת מכבי בנתניה 3-0. עוד ברוטציה, המוסרת נכנסה מוקדם מדי. זה עולה לאטה בנקודה, רק נקודה. סבא תוכל מחר לעלות למקום השני. כן, יתרון הביתיות בחצי גמר. אני לא מוצא אותו כל כך משמעותי. אולי משמעותי בסדרה של בין מקום שני לשלישי. כי זה יכול להיות, אתה יודע, כל השלוש אחת מול השנייה, או חיפה מול אטה, או אטה מול כפר סבא, או חיפה מול כפר סבא. נכון. ואז יכול להיות שליתרון הביתיות תהיה משמעות. לא יודע, אני חושב שהקבוצות מנסות להימנע, הקבוצות שאנחנו רואים כאן היום מנסות להימנע במפגש מול כפר סבא. אז עדיף מקום ראשון בשביל לפגוש את מכבי רעננה, או קוף או חדרה. או חדרה. בעונה טובה, עונה ראשונה שלהם בליגה. דשא פחם. יופי של סרב. עלה למעלה, סעדה, נחסמת! איזה בלוק של אניטה גליק. תשמע, עם זה אפשר לחיות. אתה רואה שאלה עולה בכל הכוח. לוקחת ריזיקה בהתקפה. חלק מהעניין זה לטעות לפעמים או לקבל בלוק.
קבלה טובה של זוהר. שוויון ועוד חסימה טובה של גליק. מהפך, ומכבי חיפה רוצה כאן מערכה חמישית. שמע, אני הולך לבדוק את הגובה במגרש בצד שמאל שם. כן, מי שמשחקת בצד שמאל מנצחת. יופי של סר. טעות בהתקפה של קריית אתא. תשמע, אנחנו רואים פה שוב מהפך. שוב מהפך בתוך המערכה. פעם שלישית שבמערכה הזו יתרון מחליף צד. הגיע בזמן. פסק זמן של ישראל אשר. 2 points, only 2 points, it's nothing, די. זה רק 2 נקודות, אוקיי? יאללה, קבלה אחת עכשיו טובה. קז'יון. אוקיי, גו קז'יון. קדימה, סייד אאוט אחד. אוקיי, we work fast, אבל קבלה. היי! לא לחתור לתוך החסימה, מה קרה? יאללה! יאללה! היידה! יאללה! את מרבית הנקודות של אלה סעדה במערכה הזאת לפחות עשתה דרך החסימה. שיחקה מאוד יפה בלוקאוט. דרשה פחם. קבלה טובה של זוהר. נקודה טובה של פיליפנקו. כן, נקודה חכמה, טובה. משהו מסורבל בהתקפה הזאת דרך האמצע, אבל אתה יודע, זה נופל. נקודה היא נקודה היא נקודה. קרוק. פחם מקבלת כדור נוח. איזו חסימה גדולה. שוב, אנחנו בשוויון פסק הזמן של ישראל אשר. אבל. אבל זה שוב, שאני עשתה עבודה טובה, השאירה אותה אחת מול אחת. הכדור היה קצת קרוב לרשת, אבל זה כדור שזרה בסטטוס הזה, צריכה לדעת לסיים. שוב, הולכת איתה. מצוין, מסירה טובה של שני. טוב, בוליגה במערכות האחרונות הפכה להיות הרבה יותר משמעותית. יוצרת יותר נקודות. בוליגה. אלה מול שני. אלה עולה חזק. זה כדורים שצריכים לעלות בצד של חיפה. אחרת יהיה להם קשה. סך הכל החסימה עשתה את העבודה, שני עם סוף מצוין. וגם כאן אלה עשתה את הנקודת דרך החסימה. 19 לכל, מי מנצחת את המשחק? האם קריית אתא במערכה הזו, או שאנחנו הולכים למערכה חמישית? חיפה מסתבכת, אבל קוליקובה מגיבה בזמן. היא לא מוותרת. הנה הצ'אנס של ארגאץ', 2019, קריית אתא. קטיה כבר לקחה 2 טיימאוטים, אז יהיה לה קצת קשה לעצור את המומנטום, אולי עם חילוף. פחם, קוליקובה, חיפה צריכה נייבת נקודות, לדעתי זה היה בדרך החוצה. הרבה מזל בנקודה הזאת. 20 לכל. את המכה הזאת היא לא תכניס לקלטת שלה לשנה הבאה. עושים דלים. ארגת. מה עושה את העבודה? בנקודות האחרונות. אנדרושקו לחוץ. חסימה עשתה את העבודה. מה שלומדים שחקני כדורעף באימון הראשון שלהם זה לשמוח אחרי כדור שאתה יורד לחוץ כדי לעבוד על השופטים. כן, זה שחקנים ומאמנים. וזה השיעור הראשון בקורס שופטים. אל תאמינו לשחקן שחוגג, בטוח שזה היה בחוץ. איזו חסימה של וינרסקי! מה, יש פער... לחסום את בוליגה! פער גבהים של 20 סנטימטר, אני חושב. 15 ביניהן. מדהים. ולבד. יפה מאוד. מאוד יעילה ענבר. חוסמת מצוין. מתקיפה מעט כדורים, אבל את הכדורים שהיא מקבלת עושה דברים מאוד חיוביים. שחקנית טובה. יופי של כדור של שני. שוב הזדמנות, האם קריית אתא תיקח את הנקודה הזו? ארגת
עושה את זה 23-20. קצת מאחרת בהגנה. עטה צריכה 2 נקודות בכדי לתפוס לבד את המקום הראשון בליגת העל. צ'אנס אחרון אולי של חיפה? יואו, איזה מכה. אנדרושקו. הייתי עושה אולי חילוף סרב על הסרב הזה. כדור של ארגט. יש שם כדור מיותר במגרש. קורה. לא בטוח שזה לרעתה של חיפה. חילוף סרב, אולי חילוף חסימה במקום שני. קטיה בוחרת שלא לעשות את זה. יופי של סרב. נקודת משחק לעירוני קריית אתא. עלי, נקודה יפה מאוד. קבלה לא טובה, מסירה מאוד גבוהה מול חסימה גבוהה. דקה יפה. קריית אתא צריכה נקודה אחת. מריאנה נוסובה מוסרת, הולכת על הסרב הזה, קוליקובה לשני פחם. וידרסקי מנצחת בקילבלוק את המשחק. 3-1 עירוני קריית אתא. ענבר וינרסקי עם 2 חסימות גדולות ב5 הנקודות האחרונות, ותראו את החיוך של ישראל אשר. תגיד, אתה חושב שעכשיו טאוב ישנה את הכתבה שהוא יוציא כתבה חדשה? היה עדיף שטאוב ישתוק באותה כתבה ולא ידבר, כי קריית אתא מגלה הרבה אופי הערב במשחק הזה. קריית אתא שיחקו מצוין, נפלו קצת במערכה השנייה, אבל חוץ מזה היו יציבות. אלה סעדה במשחק מצוין, המוסרת של קריית אתא במשחק מצוין. מה, עם בר וינרסקי, אני באמת יכול לציין לא מעט שחקניות שהיו במשחק טוב, ומגיע להם, ניצחו בצדק. קצת שני בחיפה ראינו קבוצה קצת שבירה, קצת מוותרת לעצמה. אתה רואה הרבה כישרון בקבוצה הזאת, אבל חסר קצת הניצות שם. כן, הרבה אופי גילתה קריית אתא במערכה הזאת, כי ראינו שחיפה כבר הפכה, תפסה את היתרון, ובסופו של דבר, אני אוהב גם לראות את הנקודות שמגיעות מהישראליות. משחק טוב היום של זוהר שושן שלא מפסיקה לרקוד, טאוב בא להגיד שם שלום לקבוצה שלו, ושחקניות קריית אתא עם 2 מהלכים נהדרים שלה, של ענבר וינרסקי, קילבלוק אחד על הפרצוף של בוליגה, היא מוסיפה עוד אחד, אלה סעדה במשחק גדול, כיף גדול לראות אותן. כן, על זה דיברתי בדיוק, שחיפה התגלתה קצת כקבוצה שבירה, במערכה הזאת הובילה, הייתה בעמדה לנצח את המערכה ולקפוץ במערכה חמישית. קריית אתא עם הרבה אופי, לא ראינו הרבה קאמבקים במשחק הזה. בוא נשמע את המאמן המאושר, ישראל אשר. מאושר עד מאוד אפילו, הייתי אומר. מאוד מאוד מאוד. מאוד. אין מילים, באמת. מסיר את הכובע שאין לי לבנות האלה. יצאו מפציעות, מחלות. היה לנו שבוע מאוד קשה. ואני מאוד מתרגש, כי הם נתנו פה עבודה. אני תמיד יכול לדרוש מהם. בסופו של דבר הן מביאות את מה שהן רוצות להביא למגרש, אני מכוון טיפה. קבוצה מדהימה, קבוצה מדהימה, בנות מדהימות, נתנו פה הכל, ניצחנו. ניצחתם משחק עונה ואני רואה אותך כבר על סף דמעות. תשמע, זה מרגש, זה משחק שיש עליו הרבה. אמרתי לפני זה, זה הבית שלנו, זה להיות במקום ראשון, זה לא ישליך שום דבר מה יקרה בחצי גמר ובגמר, אבל זה הרבה ביטחון לקבוצה. לנצח את חיפה, אמרתי לבנות, זה כמו גמר גביע שאנחנו לא נמצאים בו, אין גביע היום, לא נקבל כלום, אבל צריכים לנצח כי זה כמו גמר גביע. הם עשו את זה בגדול. מילה על אלה סעדה שמצליחה כאן להתבלט בצורה אדירה? תשמע, לקח לי 5 חודשים לשכנע את הילדה הזו לבוא לשחק בקריית אתא.
והיא כל הזמן אמרה לי, אני אשחק, אני אהיה בספסל. אמרתי לה, תבוא איתי, את לא תרדי מהמגרש, תלוי בך. ילדה מדהימה, עושה דברים מדהימים, ילדה בת 19. אבל כל הבנות, באמת כל הבנות, הזרות, שאני לא אוהב לקרוא להן זרות, שחקניות חיזוק, וכל הבנות, והקהל המדהים שהגיע היום, תודה רבה לכולם באמת שבאו. תודה רבה. תודה לכם. כן, דברים מעניינים של ישראל אשר עם הרבה מאוד התרגשות. אני אוהב לראות את זה, אני אוהב לראות את האמוציות שהוא משדר, אני חושב שזה מדבק לקבוצה שלו, הקבוצה שיחקה עם אופי, הקבוצה נלחמה, זה מתחיל במאמן, שמאמן משדר כזאת אנרגיה וכזאת אכפתיות, זה מדבק ומגיע להם, כל הכבוד, אני שמח בשבילם. הנה שני בחם ממכבי חיפה. שני מה לא הלך היום? אני חושבת שפשוט עשינו יותר מדי טעויות שלא קשורות אפילו ביריב. זה רק אנחנו, וצריך לשפר את זה. למה זה קורה פתאום? אני לא יודעת, אולי מתח, התרגשות, בכל זאת משחק ראשון שלנו קשה בהרכב הזה, ורצינו לקחת את המקום הראשון. למזלי, אין לנו עוד אפשרות. קריית אתא, כמו שאת אומרת, עכשיו נמצא במקום הראשון עם 3 נקודות, העונה עוד ממשיכה. הראש שלכם כבר אולי במקום אחר? לא, אנחנו רוצות להמשיך להתחבר כקבוצה וללמוד מהטעויות שלנו כדי להגיע לפלייאופים יותר חזקות. תודה רבה. תודה לך. כן, דברים ברורים. שמע, קריית אתא היום 5 שחקניות מסיימות עם ספרות כפולות, 17 נקודות של לה סעדה, 16 נקודות של ארגת. סך הכל לראות קבוצה שמתחברת במעמד הזה, במשחק כל כך חשוב, כשיש עליות וירידות ונפילות מתח במשחק, במאני טיים לראות אותן משחקות זה באמת מרשים. נכון, זה מאוד יפה, הן נראות מוכנות. צריך לזכור שחיפה הקבוצה צירפה את הזרה השנייה שלהם מאוד מאוחר, ככה שהדברים ששני הם נכונים, ייקח לקבוצה עוד זמן להתחבר, אבל סך הכל כרגע במצב הנתון נכון להיום קריית אתא טובות יותר. הנה אלה סעדה מקריית אתא. לניצחון הזה, מעבר למקום הראשון, עושה רושם שיש השפעה נוספת עליכם, על פי החגיגה הזאת כאן גם בסוף. כן, זה גם משפיע, כמו שכולם יודעים, זה משפיע גם על המעמד שלנו בטבלה, נגד מי ישחק בפלייאוף. אני חושבת שזה ניצחון חשוב גם למנטליות, ואני שמחה שעשינו את זה. ספרי לנו איך את מצליחה להתבלט בין כל השחקניות, החיזוק המאמן שלכם קורא להם, שחקניות זרות שבאו לתת הרבה יותר ממך, ואת לוקחת לכולם את הבמה. אני לא מסתכלת על מי יותר בוגרת, יותר זה, אני משחקת, נותנת את הכי טוב שלי, ואני שמחה שהולך. ישראל סיפר לנו שלקח לו הרבה זמן לשכנע אותך להגיע לכאן. נשאיר את זה ביני לבין ישראל. ציפיות שלך מעצמך מהעונה הזאת, בסך הכל כמו שאת אומרת, ב-19 יחסית שחקנית מאוד מאוד צעירה, גם המאמן הלאומי דרך אגב נמצא פה ומסתכל ובטוח ומתרשם. כן, מתרגשת מאוד, זה בסדר, לא מתראיינת כל יום, זה בסדר. איך את רואה באמת ההשתלבות שלך כאן בקריית אתא? ההשתלבות שלי, אני חושבת שהיא טובה ממש. אני שמחה שהגעתי למקום הזה, אני שמחה שנותנים לי גם את הבמה וסומכים עליי שאני אביא את התוצאות. עברה לכם תקופה קצת פחות טובה לאחרונה אחרי ההדחה בגביע, זה עושה אובר מוטיבציה עכשיו לקראת האליפות. כן, ברור. אבל הגביע זה בצד עכשיו, אנחנו מתרכזים לקראת הפלייאוף. זהו. מה אנחנו עוד נראה ממך בהמשך העונה? תחכו ותראו. תודה. בבקשה. טוב, זה משחק שנכנס כאן, אני יכול להגיד בצורה הכי פשוטה, לבלבלה. נפתח ביתרון של קריית אתא, חיפה חזרה, אתא חזרה. בקיצור, הכל הסתבך, אבל במאני טיים השחקניות של ישראל אשר הוכיחו את עצמם. כן, בראשות אלה סעדה, כיף לראות שחקנית צעירה, שחקנית ישראלית שמתבלטת מעל כל השאר. באמת, הובילה בהתקפה, אמנם לא עם האחוזים הכי גבוהים, אבל עם אחוזים מצוינים, קיבלה המון כדורים, תרמה בבלוק, הייתה טובה בקבלה. זה מה שאנחנו רוצים לראות, שחקניות ישראליות, צעירות, טובות, שרות, והיידה לנבחרת.
כן, והבשורה היום מגיעה גם מאלה סעדה, גם מדבר בינרסקי, גם מזוהר שושן, אם אנחנו בודקים מי פלטו מבין הישראליות בקריית אתא. נכון, אני מסכים לחלוטין. משחק מאוד יציב של קריית אתא, שבאמת אלה מתעלה מעל כולן, אבל אני באמת יכול לציין את כולן במשחק טוב. וקריית אתא יצטרכו להמשיך, אתה יודע, אחרי שאיבדו תואר אחד, צריכות להמשיך ולהיאבק על תואר האליפות. כן, וקריית אתא בראש טבלת ליגת העל עם 42 נקודות. כרגע זה נראה כמו שקריית אתא נמצאת במסלול לא רע להבטיח את המקום הראשון בתום העונה הזו, למרות שעוד מחכה למשחק עם הפועל כפר סבא. בקיצור, הולך להיות שמח. שמע, רציתי עוד שנעריך בזה, אבל כל כך קר כאן. גיא שמאי, תודה רבה. תודות לאסף אקרמן בשם כל הצוות. להתראות מקריית אתא. המשך צפייה מהנה. סופה שניים להתראות.